כשאתם רצים לדרככם, שימו לב לנעליים שלכם, לכל נעל סוד, סוד נפלא מאוד. נעלולי פלא, פלא, נעלולי פלא, נעלולים כאלה. איזה סוד ואיזה קסם טוב, קסם טוב, בין כפות רגלינו לאבני הרחוב, חברים טובים אותנו מלווים. נעלולי פלא, פלא, נעלולי פלא, נעלולים כאלה. מה זה? הייתי צריך לנחש שזה הוא! בוקר טוב, נעלוף! מה לדעתך על התזמורת שהקמתי? מקסים, נכון? נעלץ! איני מפריע לך, נכון? אם כן, רק תעיר לי ואפסיק! להתראות! שלום, נעלוף. נעלץ הפריע לך שוב. אני מציע שתקנה את מאוזניים, כך לא תשמע דבר. הרגע, נעלוף, ידידי, שלא תזיק לעצמך. כך יותר טוב. כעת, מה אמרת? או, אני מצטער. דבר חזק יותר. אני לא כל כך שומע. טום טי טום טי טום טי טום טי טום טום טי טום טי טום טי טום טי טום טום טום. או, מה קורה שם? שלום חברים, מה אתם עושים? אני לא בטוח רב מגף, אבל אני חושב שנעלוף משחק איתנו משחק. מה, משחק? איזה כיף! אני אוהב משחקים. זה משחק הפנטומימה. בוא נראה. מילה בת שלוש אותיות? אה, זה ספר או סרט? אה, זה סרט עצוב. רובין הוד? אני חושב שטעינו. לדעתי יש לו איזו בעיה עם הגרון. כן, נראה שהוא איבד את קולו, ובמצבים כאלה צריך לגשת לרופא. זהו זה, הגענו לדוקטור נעל. בואו ניכנס. היכנסו, היכנסו. בוקר טוב, דוקטור נעל. אני מקווה שאתה יכול לבדוק את ידידי. הבעיה היא... נעל לכת, ידידי הטוב. אוי, רזית מאוד, השתנית מאוד. רזית וגבעת. אני כאן, דוקטור. כן, כמובן, הנה אתה. ואני רואה שהבאת את נעל עילית. בוקר טוב, יפהפייה. אף נראית מקסימה היום. טעות נוספת, זה נעלוף. ונראה שהוא איבד את קולו. באמת? מה אתה אומר? ממתי בדיוק נעלם הכל? קצת קשה לו לענות. אה? או כן, אתה צודק. לא התכוונתי. ובכן, נעלוף, ההצטרדות נגרמה מצעקות יתר על מגרש המסתרים. זה מתח לך את מטרי הקול. אני חושש שהתרופה היחידה שתעזור היא מנוחה ושתיקה מוחלטת. הקול שלך יחזור כשהמטרים יתחזקו ברגע הכי פחות צפוי. מי עשה זאת? חבל מאוד. דווקא היום אחר הצהריים נערך המסדר החגיגי של נעלוף.
ואין מישהו אחר שיכול להחליף אותו במסדר הזה? נראה שאין. רק ניסיתי לעזור. בוקר טוב לכל המאזינים, מדבר השדרן האהוב עליכם, נעליז עליז, שמדווח לכם על המסדר החגיגי של נעלו. כולכם מוזמנים להיות פה ולראות במו עיניכם ציפורים ממושמעות צועדות לפי... מצטער לקטוע אותך, אבל נראה שהמסדר יבוטל. יבוטל? למה? כי נעלוף איבד את קולו. אני מצטער לשמוע, זה עצוב מאוד, ממש נורא. אנחנו חייבים לבטל את המסדר, אין ברירה אחרת. אתה מוכן לחזור על כך בשידור חי, לטובת מאזיני התוכנית? ובכן, מה נעלוף רוצה? נקליט מישהו בעל קול דומה לשלי, שיצעק את ההוראות, ואני אניע את השפתיים. רעיון מבריק, נעלוף! השאלה היא, מי? לפי השמאל, קדימה, צעד! שמאל, שמאל, שמאל ימין שמאל, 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 שמאל ימין שמאל. לפי השמאל, קדימה, צעד! שמאל, שמאל, שמאל ימין שמאל, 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 שמאל ימין שמאל, שמאל. לפי השמאל, קדימה, קפוץ! קדימה! חברים! ידידיי! האם איחרתי? לא, לא! היכנס, נעל פס! תודה רבה לך! רק רציתי לומר לכם שלי זה כבוד גדול לעבוד איתכם! כן, טוב! אתה רוצה להסתכל בתסריט? או, כמובן. לכו מעט אחורה, תנו לאמן קצת אוויר לנשימה. עמדו דום לפי השמאל. שמאל, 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 ימין, שמאל, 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 ימין, שמאל. איך זה היה, חברים? מושלם, נעל פס, זכית בתפקיד. נתחיל מיד בהקלטות. תודה לכם. אני בטוח שהמסדר החגיגי יהיה מוצלח. זהו זה, נעלוף. ברגע שתהיה מוכן, תקרוץ, ואני אסמן לנעלי שיפעיל את הרשמקול. בסדר? נעלי, אז אתה מוכן? רק תיתן את האות. יופי. אז בואו נתחיל מיד את המסדר. צהריים טובים לכולכם וברוכים הבאים למסדר החגיגי של עיר הנעלולים. וכעת, בלי שום עיכובים, נתחיל במסדר. עם דודום! לפי השמאל, צעד! שמאל, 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 ימין, שמאל, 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 ימין, שמאל, זקוף מקור, הרם כנף, בקצב עד נופל זנם, שמאל, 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 ימין, שמאל, שמאל, זה נראה בדיוק כמו שתכננו! הלחיצים, לחץ עליהם! שמאל, שמאל! שמאל ימין שמאל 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 ימין שמאל אתה לא יכול לתקן את זה שמאל ימין שמאל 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 ימין שמאל האצבע שלי! זו שעוריה! מי אמי לא קרה לי דבר משפיל מזה! מה אתה מחייך? יש משהו שאני לא יודע? הקול שלי! הוא חזר! אני מדבר! אני מדבר!
לדעתי אתה צועק. כן, ויש לי סיבה די טובה כדי לצעוק. רק רגע, איפה נעליז? תמיד ידעתי שאתה אוהב תקשורת. תודה, נעלוף. גבירותיי ורבותיי, אני מוכרח להתוודות ולספר לכם שרק בזכות שני חבריי כאן ונעל פס, המסדר החגיגי לא התבטל היום בבוקר. ולכן, לאותה הערכתי עמוקה על מאמציהם הרבים, אני מתכבד לייחד את המסדר הזה לכבודם של חבריי היקרים. עמדו על רגליכם! קדימה! קדימה, קדימה, קדימה! המסדר חגיגי שלם לפנינו! אני חושב שחזרתי לחושר! וואו! מסדר שלם לכבודנו! אני מרגיש עכשיו כמו נעל מלך! ששש! התכוננו להצדיע! הנה הם מגיעים! שמאל! שמאל! שמאל, ימין, שמאל! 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 שמאל, ימין, שמאל! קוף מקור, הרם כנף, וקצת עד, קדימה, עד, שמאל. אני אוהב את הבחור. שמאל, ימין, שמאל. אבל... נעלולים כאלה. כשאתם רצים לדרככם, שימו לב לנעליים שלכם, לכל נעל סוד, סוד נפלא מאוד. נעלולים כאלה, נעלולים כאלה. איזה סוד ואיזה קסם טוב, בין כפות רגלינו לאבני הרחוב, חברים טובים אותנו מלווים. נעלולי פלא, נעלולים כאלה.